נניח שנתקלתם בבעיה משפטית ואתם צריכים עורך דין. אז אתם פותחים ספר טלפוני, מחפשים באינטרנט או מתקשרים לחברים. למי יש זמן לזה? ואם כבר מצאתם, איך תדעו שתקבלו שירות מקצועי, אמין ובמחיר הוגן, ושאפשר לסמוך עליו? פשוט, אם הגעתם אלינו, כבר מצאתם. במצאתי בדקנו ואיתרנו עבורכם את עורכי הדין המובילים בכל אזור ותחום. דיני משפחה, דיני עבודה, נזיקין, פשיטות רגל והוצאה לפועל, אזרחי, מסחרי ומקרקעין ועוד. במצאתי ממתינים לכם מיטב עורכי הדין שיעמדו לצדכם, אמינים, זמינים, בעלי ותק, מוניטין והצלחות, אשר יבינו אתכם, ייעצו לכם וילוו אתכם לאורך כל הדרך עד למימוש כל זכויותיכם המשפטיות. התקשרו עכשיו 03-6969-691. מצאתי, מאגר עורכי הדין המובילים בישראל.